ערב טוב, אנחנו מאוקראינה. טוב, תראו את המקסן שלנו, אנחנו גדלים מיום ליום. היום פשוט הבנו שאנחנו לא עובדים לפי הרשימות, עובדים לפי הכמויות. נגיד, מישהו צריך אנטיביוטיקה מסוימת, קונים ארגזים. אנחנו גם גדלנו מבחינת המתנדבים פה, אנחנו סביבות 30 פלוס, יכול להיות 40, שאני לא רואה אותם. יש כבר נהגים שאני לא מכירה אותם, זה כזה נהגים סודיים. מי שבא ואוסף סחורה הוא בן אדם שהוא לא נהג, כדי שלא יהיה איזה קשר ישיר עם נהג, כי אני מזכירה שממש להעביר את הסחורה בכבישים פה זה מסוכן, לא לפרסם את התמונה שלו ולא לראות אותו, רק להיות אותו בקשר. חסרת מילים, אנחנו הבאנו לפה שלושה רופאים כדי שיעזרו לנו לחלק ולסדר את כל התרופות האלו, כי לא הכל אנחנו יודעים, אנחנו כבר מומחים ויכולים לעבוד בבית חולים, אבל עדיף שלא.